where to begin? How about once upon a time? How many times have you heard that to begin a story? Let's do something else. I got it. Here we go. Here's how to open a movie. No, I don't think so. It sounds familiar, doesn't it to you? Oh, no, not the book. How many have seen opening the book before? Close the book. We're not doing that. Here's what we're gonna do. אל תדאג עוד תקיים מי שבידו לגעת יש שבליבו עוד לנחם אל תפחד ימים יבואו ועונות שנה תחלוף אתה תראה שעוד נגיע אל הסוף אל תפחד ממציאות נושכת ואנשים קרים כל אחד סוחב בבטן ומעט שעליהם רואים כמה כוח יש ברגע והנצח אין לו סוף בכל דמעה שעוד תרד יגיע צחוק וזה הרגע הנה בשער מה תביא את הרוח מה ימיס את הדממה ויש סיבות לכל דבר יש חלום שלא נגמר בסוף הדרך עוד תהיה מאושר is Ruben Lehrer. עם פרדסים עוד משקים אותך בריח עם בלילות אתה שיקור מן הירח עם רוח מרחבים בצווארך תמיד נושבת יש לך קוצים במקום שבו נהוג לשבת זה סימן שאתה צעיר כמו יום אביב בהיר כמו יום אביב בהיר סימן שאתה צעיר
חדש אני יוצא, את האתמול כבר לא רוצה, הכל בינינו מסתדר, עוד יום עובר, כל הריבים, הפרצופים, הניצחונות, ההפסדים, הבטחתי לך שאשאר, עוד יום עובר, ועכשיו תחייכי, דרך שעברה לנו מהר אל הרגע שנתן לנו יותר, להבין שלעולם לא אוותר, אני דרך אני שומר, בית, משפחה וילדים, את הטעם ששינה לי את החיים, והאור שהוא